הכל התחיל לפני 4 שנים. בחדשות של אותו הערב הודיעו על מותו של ענק הרוק, פרדי מרקורי, שנפטר לאחר מאבק ארוך במחלת האיידס. ענק הרוק, פרדי מרקורי, נפטר לאחר מאבק ארוך במחלת האיידס. והעובדה שהיו לי 3 קסטות, ואחת מהן דווקא של קווין, גרמה לי להבין שאני כנראה חולה. מאותו רגע, הבנתי שיש כל מיני חוקים. אם תפתח בולה לירוק, גלי מתישהו תנשק איתך. את גלי אני מכיר מכיתה ה'. תגידי, על מה בדיוק ההפגנה? מה, על הסכמי אוסלו? כן, על אוסלו. צלם. ממשלת ישראל מודיעה בתדהמה